ליצר הרע, כן. מלך, זקן וכסיל. ושואלים כולם, למה קורא אותו כסיל? מה יצר הרע הוא כסיל? יצר הרע הוא חכם גדול, ערמומי גדול, למה הוא כסיל? כסיל זה טיפש מטופש. למה קורא אותו יצר הרע כסיל? למה קורא אותו שלמה המלך את יצר הרע קורא לו כסיל? אומר הרב, חובות הלבבות, רבנו בכי עליו השלום, אומר, כיוון שהוא מזיק, ההיזק שלו בקלות בורח מהאדם. אם אדם יש לו ברירות בעבודת השם או בדבר מסוים, הוא מסיר מעליו את היצר הרע. יצר הרע נכנס לאדם רק במקום שיש לאדם ספק, שם נכנס יצר הרע. אבל במקום שאין לאדם ספק, האדם הוא ברור בנושא מסוים, שם לא ייכנס היצר לעולם. לכן הוא כסיל, שאם הוא חכם, גם אם האדם היה ברור לו דרך מסוימת, היצר הרע היה צריך לבוא לו בסיבוביות, כדי להפיל אותו מהדרך הברורה. אבל היות והיצר הרע לא עושה את הדבר הזה, זה נקרא כסיל. כל מה שאדם הוא מתנדנד, איפה יש לו ספק, שם נמצא יצר הרע. זה לא חכם. תבוא יצר הרע לאדם שיש לו דרך ברורה, שם הוא לא יגיע. לכן ספק, גימטריה עמלק. איפה שיש ספק, שם העמלק נמצא. וספק ועמלק, גימטריה דולר. את הדולר, היום עולה, מחר יורד. מחר יורד, היום עולה. עולה יורד, עולה יורד. יורד, עולה, עולה. למה? כי הדולר הוא לא ברור. כל המהות של הדולר זה ספק. לכן הוא עולה, יורד, יורד, עולה.